אני בא ונמשך לקצה, מה נעים להיות אחרון ועדיין להיות ניסוי כלי הניגון. עליו מנגנים כבר כמעט בלי ניגון. ועליי אני מבקש כמעט ללא עמידה. אדם מנגן על קצה המיטה ומביא משם צליל. אחר כך מביא את גופו לקצה הבריאות, בכל זאת מתנגד לשליטת מחלה. אחר כך מביא את גופו לקצה הבריאות, ובכל זאת מתנגד לשליטת מחלה. בשמירת הקרבה. נעים הקצה לקרבה.